למרות שהפרשה נקראת על שם פנחס, הסיפור קורה דווקא בסוף פרשה הקודמת, סוף פרשת בלק. עם ישראל מתחיל לזנות עם בנות מואב ולעבוד את אלוהיהן, עד לרמה כזאת שאיש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה, ולעיני כל עדת בני ישראל והם הבוכים, פתח אוהל מועד. כלומר, עושה את העוולה הזאת מול כולם, והתגובה של בני ישראל היא בכי. עד שמגיע פנחס והורג את שניהם, והמגפה שהייתה בעם ישראל עוצרת. הכל היה בסדר בעם ישראל רגע לפני שהעם התחיל את הזימה וההליכה אחרי אלוהים אחרים, שמיד אחריהם התחילה המגפה. במתו 24,000 איש מבני ישראל. והתגובה של עם ישראל היא בכי. בכי היא מהסוג השלילי. בכי של התבכיינות או ותרנות. אי לקיחת אחריות או אידיאליזציה לשם התגברות על מה שהוא תופס כבלתי נסבל. כלומר ייחוס תכונות שליליות מוגזמות לעצמו או לאחרים. בהתפתחות ילדים אגב, אידיאליזציה ופיחות הם מצבים נורמליים למדי. אבל אף אחד לא קם לעשות משהו בשביל לשנות את המצב, עד שהגיע פנחס והורג את שניהם והמגפה עוצרת. פנחס במשמעות של פן חס, ללא רחמים. לא בכוונה של אכזריות, אלא בכוונה של אדם שלא מוותר לעצמו ולא מוריד מעצמו אחריות לעשייה בשביל לשנות את המצב. פנחס הוא אדם שלא מוותר ולא מפסיק ללמוד ולפתח את האישיות שלו. אדם שכל הזמן עובד בשביל להיות אדם טוב וישר יותר. אדם כזה, גם אם תגיע אליו צרה, הוא יוכל להתמודד איתה. אבל אדם שביום יום שלו לא עובד על עצמו ולא לומד או עושה בשביל להתקדם ולהתפתח להיות אדם טוב יותר, אז ברגע של צרה, בטח שלא יצליח להחזיק מעמד. פעם אחת עשינו על האש באיזה פארק, עם חבר'ה מהעבודה ועם המשפחות שלנו. בסוף הארוחה כקינוח חילקו כדורי שוקולד לכולם. אחרי שהילדים שלי התחילו לאכול, התברר שהכדורי שוקולד האלה הם חלביים. אשתי ואני אמרנו לילדים שאסור לנו לאכול מהכדורי השוקולד כי הם חלביים ועכשיו אכלנו בשר. הילדים די מהר קיבלו את הדברים, זרקו את כדורי השוקולד שהיו באמצע לאכול אותם והלכו לשחק. אחת החברות מהעבודה באה לאשתי ואליי ושאלה אותנו, איך זה יכול להיות שתוך כדי שהילדים כבר אוכלים את כדורי השוקולד, אנחנו אומרים להם להפסיק לאכול כי זה אסור, והם פשוט עוזבים אותם בלי התנגדות ילדותית קטנה או התקף טנטרום משמעותי. בתגובה הסברנו לה שהילדים שלנו מקבלים בחינוך מגיל צעיר שאחרי בשרי אסור לאכול חלבי. למציאות הזאת הם גדלים, ולכן כשיש להם התמודדות עם סיטואציות מהסוג הזה, הם פשוט יודעים שזה אסור. אבל אל תדאגי, שהם רוצים משהו כשאנחנו מסתובבים איתם בקניון, ואנחנו לא מסכימים להם, הם יודעים להתלונן ולבכות ולהפעיל את הלחצים בשביל לשנות את ההחלטה, את הגזרה החדשה שהפלנו עליהם. אדם לא משתנה ברגע, וערכים נשגבים לא נקנים בקבלת החלטה, אלא בהרבה מאמץ והשתדלות יומיומית. ורק אז, כשמגיע רגע של התמודדות וקושי או משבר, אפשר לצלוח את ההתמודדות הזאת. לאחר אירוע עם פנחס מתחילה פרשת פנחס, בה אלוהים מעניק מתנות לפנחס על ההתנהגות. מצווה, ולאחר מכן מצווה לנקום במדיינים. ומיד התורה עוברת ומספרת לנו על מפקד בני ישראל, כאשר המסר המרכזי אלינו הוא, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, תרימו אותם למעלה, תצמיחו אותם מתוך המשבר, מתוך המגפה הזאת. איך עושים את הדבר הזה? על ידי חיבור לבורא עולם, על ידי הוספת יה לשמם. לדוגמה, בשבט שמעון, לנמואל משפחת הנאומלי, לימין משפחת הימיני, ליכין משפחת היחיני, לזרח משפחת הזרחי ולשאול משפחת השאולי. אנחנו לא רק אנשים עם שם, אנחנו חלק מעם ישראל, חלק משרשרת הדורות וחלק אלוקה ממעל, ולכן לאחר משבר זה הזמן לחדד את השליחות והייעוד שלנו בעולם, על ידי חיבור לייעוד ושליחות שהיא יותר גדולה מאיתנו. תזכרו בימים שאחרי השביעי לאוקטובר פגעו בנו בצורה קשה, אבל עם ישראל התעלה לדרגה אחרת לגמרי. אנחנו עם יותר טוב, ואת התחושה הזאת אנחנו צריכים להתאמץ ולשמר. הנושא הבא בפרשה הוא חלוקת הארץ לנחלות. אדם צריך את המקום שלו, וגם אם המקום שלנו לא ברור, כמו בנות צלופחד, אז צריך להתאמץ ולברר אותו. לבנות צלופחד יש בעיה בחיים, לפי הכללים שניתנו אז, בהם ראש בית אב מקבל נחלה, הן לא זכאיות לקבל נחלה, כי אביהן מת במדבר ללא בנים. מה עושים? גם הן רוצות מקום בעולם. משה מעלה את משפטן לפני אלוהים ומקבל תשובה, שהן בהחלט צודקות, וגם להן מגיע לקבל נחלה בארץ. האירוע עם בנות צלופחד הוא משמעותי.
מכיוון שהוא מייצג את כל אותם אנשים שאין להם מקום בארץ ישראל. שעל פניו אין להם מקום בארץ ישראל. ומהתשובה של אלוהים אנחנו לומדים שאין דבר כזה בעולם אדם בלי משמעות, ואלוהים דואג לכולם. הנושא הבא בפרשה הוא החלפת ההנהגה של עם ישראל, ממשה רבנו ליהושע בן נון. השם בוחר ביהושע בן נון משרתו ותלמידו של משה להיות מנהיג הבא. על יהושע נאמר איש אשר רוח בו. רש"י כותב שאיש רוח הוא אחד שיכול להכיל את הרוחות של כולם, וגם לשכנע אותם, שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד, לחבר אותם ולהיות קשוב לכולם. משה סומך את יורשו, יהושע בן נון כמנהיג הבא בפני כהן הגדול ובפני כל עדת ישראל. לפי ציווי השם שאמר, ונתת מהודך עליו, למען ישמעו כל עדת בני ישראל. נאמר בתלמוד, מהודך ולא כל הודך. פני משה כפני החמה, ופני יהושע כפני הלבנה. כשיש שמש חזקה, לא רואים את הכוכבים. וזאת שינוי ההנהגה שאנחנו צריכים שתהיה לנו בארץ ישראל. לא עוד אור אדיר של אדם אחד גדול ככל שיהיה, אלא למרות שעדיין יש לנו אנשים גדולים שמאירים כמו הירח, אין לנו פטור מלהאיר את האור שלנו כמו הכוכבים בשמי הלילה. לסיכום, אם רוצים שלווה בעת צרה, צריך להתכונן אליה מבעוד מועד, כי ברגע של קושי אמיתי ומהותי לא יעזור לאף אחד משפטי העצמה. אדם לא משתנה ברגע, והערכים נשגבים לא נקנים בקבלת החלטה, אלא בהרבה מאמץ והשתדלות יומיומית, ורק אז, כשמגיע רגע של התמודדות, קושי או משבר, אפשר לצלוח את ההתמודדות הזאת. ובשביל לצמוח מנפילה צריכים לתפוס עמדה ולעשות מעשה, להוסיף לחבר ערכים ושליחות גבוהה, לברר את המקום שלנו בעולם ולהחליף את דרך הפעולה, משמש לירח, כי רק ליד הירח רואים את הכוכבים זורחים. שבת שלום.